משבר הדין של השעברה תקף גם השנה, ביתר שאת וביתר עוז, שפנתי בעזרת השם, קודם כל ירגיש טוב עם הגב שכואב לו, זה מתוך הזדהות איתי. הוא כל הזמן מזדהה איתי. תמשיך להיות מה שאתה, עוזר, תומך, מעניק, חבר. אישיות אמיתית, נוחה לבריאות ונוחה למקום, אשריך, גדל את משפחתך בנחת, את הילדים, את הנכדים, ותמשיך איתנו בעזרת השם, ופה השלמה גם לגברת וההזדמנות הזאת. אמן, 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 עד כולם. כן, בבקשה. ועכשיו תקריא. טוב, פנסיה יקר, משפט יפה אומר, כי אילו היה באפשרותנו לתת לך דבר אחד בלבד, היינו נותנים לך את היכולת לראות את עצמך כפי שאחרים רואים אותך. אז היית נוכח לדעת עד כמה אינך אדם מיוחד במינו. יום הולדת זו הזדמנות לחגוג ואף לומר כמה מילים. היום הוא היום המיוחד שלך בשנה, פוגה, נרות וזיקוקים. אך המתנה שאנחנו מקבלים היא אותך, אדם יקר ומדהים. אתה מסוג האנשים המיוחדים שלמען כל אחד את הנשמה נותנים. החיוך תמיד נסוך על פניך, יודע להביט על מה שחשוב. אתה אדם בעל מסירות, נכונות וסבלנות מרובה, והכל מתוך טוב לב והרבה אהבה. אשרנו שזכינו באדם ובנבחר ציבור מיוחד, יהי רצון שיתגשמו כל משאלות לבך. אמן.